שלום, ברוכים הבאים לעוד לייב שאני מאוד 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 אוהבת לעשות. הלייב הזה היום אנחנו נדבר על הנושא הכל כך חשוב של מה קורה כשבן או בת הזוג רוצים להתגרש, רוצים להיפרד, ומה זה עושה לנו ואיך זה פוגש אותנו. נדבר על מה עושים, מה לעשות, מה לא לעשות, כי בשלב הזה אנשים עושים מלא מלא טעויות. ואני רוצה לעזור לכם לחסוך מכם את העניין הזה ואת עוגמת הנפש, ולהגיד לכם מהזווית שלי איך זה נראה ומה אני ממליצה ללקוחות שלי. אז לפני זה כמה מילים ממש ממש בקצרה מי אני. אז נעים מאוד, אני צילה שנער, אני יוצאת זוגית אישית ומגשרת. יש לי קליניקה בצפון בכפר ורדים, ואני גם עובדת עם אנשים אונליין בכל מקום בארץ ובעולם. זה כבר לא נראה לאף אחד מוזר בעידן הפוסט קורונה. והגישה שלי היא מאוד קצרה ופרקטית. אני לא מאמינה בגישות ארוכות של לבחון מה היה בילדות, בגיל 3 ובגיל 4 זה פחות אני. אני מאוד בן אדם של דברים שאני צריכה תוצאות שיהיו שלשום. אז נכון שלא כל דבר מתנהל בקצב מטורף, אבל אני כן חושבת שאפשר לתת היום לאנשים כלים פרקטיים. אני מעל 20 שנה במקצוע הזה, מבחינתי זה שליחות. יש בי משהו בוער בעצמות להשאיר את העולם הזה במקום יותר טוב ממה שקיבלתי אותו. נשמע אולי גדול ופלצני, אבל באמת גם חלקת האלוהים הקטנה שלי אני משתדלת לעשות כמיטב יכולתי, וגם ללקוחות שלי. אז בואו נצלול. אגב, באיזה נושאים אני מטפלת? נושאים של שיקום זוגיות אחרי בגידה, בשיקום זוגיות אחרי משבר כזה או אחר, באיך לרענן זוגיות של הרבה מאוד שנים, ואני גם נשואה כבר מלא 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 שנים למשה. אין לי מושג איך הוא סובל אותי, אבל כנראה שאני לא כזאת גרועה, אם הוא עדיין לא זרק אותי. יש לי 3 ילדים גדולים כבר, ממש אפילו. מטפלת בזוגות שרוצים או מתלבטים האם לפתוח את הזוגיות, ואם כן לפתוח, אז איך לפתוח את זה בצורה נכונה שלא תסבך אותנו יותר מדי בצרות בינם לבין עצמם, בעיות תקשורת בזוגיות, איך לפתוח בזוגיות חדשה, איך להתאושש מזוגיות שהסתיימה, והרבה נושאים שמה שקשור לנושאים זוגיים ונושאים אישיים שאני מאוד מאוד אוהבת. עכשיו, זהו. בואו נדבר על תכלס. מה קורה כשבן או בת הזוג פתאום מגיעים ושמים את הפצצה הזאת על השולחן? עכשיו, תראו. פצצות הן אף פעם לא מתחילות כרם כיום בעיר. זה בדרך כלל יש סימנים לפני. זה לא שהכל טוב, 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 מושלם, סבבה, ופתאום בום, רם כיום בהיר. לא. הסימנים האלה מתחילים לפני. זה כמו שכשיש לנו מינוס בבנק, אנחנו יכולים להתעלם ולהתעלם ולהגיד שיהיה בסדר, ולהגיד שזה בעיה של מנהל הבנק, ולא לקחת אחריות על החשבון. אבל פתאום כשמגיעים ההוצאה לפועל, או כשמתחילים להחזיר את המשכנתא והחשבון סגור, מוגבל, מוקל, או כל מיני דברים כאלה, אי אפשר לבוא ולהגיד, לא ידענו, לא שמענו, איך זה קרה לנו, איך זה נפל עלינו כרם ביום בעיר. אז השיטה הכי טובה זה מניעה. זה לשים לב לדברים שהם קטנים, כי אנחנו בני אדם, אנחנו מה זה עצלנים. אנחנו מאוד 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 אוהבים לא לשים לב לדברים, להיות קורבנות, להגיד שעשו לנו, וכמה נתנו, וכמה אנחנו לא בסדר, וכמה הצד השני לא בסדר, וכמה אבל אנחנו שוכחים שגם לנו יש אחריות, והצרות מגיעות עוד לפני זה. רק שאנחנו שמים ככה, עושים ככה, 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 ואז אנחנו מתפלאים. אז קודם כל, לא להתפלא. כשהזוגיות לא טובה, כשמתחיל מרחק, כשמתחיל משהו לקרות, זה שיטת הבת יענה או שיטת האשמה של הצד השני, היא לא באמת עוזרת. זה הזמן לעצור ולקחת אחריות ולהסתכל על הדברים. אז קודם כל, הדבר הכי הכי טוב, באמת, זה מניעה ולשים לב לבעיות כשהן עוד קטנות. כי משהו קטן יותר קל לטפל. משהו שהוא גדול ובעייתי יותר קשה לטפל. ולצערי הרב, הרבה אנשים כבר עוברים את נקודת האל-חזור. ואחר כך יכול להיות מעט מדי ומאוחר מדי, ולא משנה מה עושים, זה כבר מאבד מהמומנטום שלו.
אז לשים לב לצרות שהן קטנות, כי... ואיך שמים לב לצרות שהן קטנות? קודם כל רואים את האנרגיה בבית, שומעים שיש תלונות, מרגישים שמשהו לא בסדר, רואים את הריחוק ואת הניכור, זה שם, זה פשוט שם, אבל צריך להסתכל, וצריך להסתכל, צריך להסתכל באומץ הכחשה, ולספר לעצמנו סיפורים שיהיה בסדר, ולהאשים את הצד השני שהוא הלא בסדר, כשגם ככה הוא שחוק. וגם זאת החלטה שבדרך כלל כשיש ילדים או כשנשואים, זאת החלטה שהיא לא כזאת מעכשיו לעכשיו, זאת החלטה שמתלבטים בה לא מעט זמן. וככל שמושקעת במערכת יחסים יותר אנרגיה, זמן, כסף, משאבים, ככה זה יותר קשה לעזוב, יותר קשה, ההתלבטות היא יותר קשה. עושים הרבה תהליכי חשיבה לפני כן. זה לא זוג שיוצא איזו תקופה מסוימת, גרים בנפרד או גרים ביחד קצת, אין להם מחויבויות, אין להם ילדים, אין להם רכוש משותף, אומרים, טוב, היום לא בא לנו, אז ביי. ככל שיש יותר דברים שמחברים, מחברים את זה כמשפחה, כעסק, ככה ההתלבטויות הן הרבה הרבה יותר קשות, והן לא מעכשיו לעכשיו. בדרך כלל זה לא אימפולסיבי, אוקיי? אפילו ברמה שיוצאים לדייטים ומתכתבים ומתחילים קצת להיקשר, לפעמים יש את המחשבות האלה שאולי בכל זאת, ואולי ניתן עוד צ'אנס, וגם אם מרגישים שההתחלה זה לא משהו, יש איזשהו רצון, אולי כן, ואולי בכל זאת, ואולי... אז אפילו כשנפגשים בפרק, יש איזושהי מערכת יחסים לפרק זמן קצר, ועל אחת כמה וכמה, כשזה פרק זמן ארוך של זוגיות והכול, זה משפיע, אין ספק. אז אני אדבר על מה לעשות, מה לא לעשות, עשיתי לעצמי פה טבלה מסודרת, כאן. אבל אתם יודעים, לפעמים אני מרשה לעצמי לקפוץ מהכן לעשות או לא לעשות, לפי מה שיראה. אז קודם כל, נתחיל ממה לא לעשות, אוקיי? לא לגרום עוד נזק. קודם כל, שבועת היפוקרטס. לא לגרום עוד נזק. לא מכבים אש באמצעות זה ששופכים עליה עוד בנזין. מה זה בנזין? האשמה, התעלמות, הפלת אחריות על הצד השני, לשחק את הקורבן המסכן, או הקורבנית המסכנה, מניפולציות רגשיות. להמשיך לטאטא מתחת לשטיח, לכעוס, לא לעשות, זה לא עוזר, לא לגרום עוד נזק, לא להגיד, טוב, אם זה ככה, תמות נפשי עם פלישתים, לא מעניין אותי, לא רואה, לא רואה ממטר. לא לעשות את זה, לא להיכנס להיסטריה, לא להיכנס למצב של התגוננות. אני תכף אדבר על חמשת האפים ומה זה גורם לנו לעשות. מה עוד לא לעשות? לא להבטיח הבטחות שאתם יודעים שאי אפשר לעמוד בהן. אני יודעת שכשבן מגיע הצד השני ואומר דגל, לא יודעת מה, כרטיס אדום, דגל לבן, דגל אדום, לא יודעת, שם, אומר סטופ, סטופ כדור הארץ, אני רוצה לרדת מהרכבת הזוגית הזאת, או המשפחתית הזאת, וללכת. יש נטייה לצד השני, מרוב פחד, להגיד, יאללה, יאללה, אני אבטיח הכל, הכל בסדר, הנה, אני משתנה, הכל טוב, הנה, זה לא יקרה יותר אף פעם, ויאללה, באמת, אנחנו אנשים לא כל כך משתנים מהר, זה דורש איזושהי עבודה, ולא להבטיח הבטחות בשלב כזה שאתם יודעים שאתם לא תעמדו בזה. לא להבטיח, לא להבטיח, לא להבטיח. אם כבר להבטיח משהו שאתם כן יודעים שתעמדו בזה, כי אתם לא רוצים לייצר עוד משבר אמון, שאתם תבטיחו משהו שאתם לא יכולים לעמוד בזה, יתפסו אתכם במילה, אתם תגידו, כן, לא, נכון, לא נכון, ואז אתם לא תצליחו לעמוד בזה, וזה יגביר שוב את הכעס עליכם, את התחושת אשמה שלכם, את אובדן האמון, שגם ככה הקרקע לא יציבה. לא לעשות את זה, לא לעשות את זה. אז מה כן לעשות, אוקיי? מה כן לעשות? אז מה שכן לעשות זה לעצור. לעצור רגע, לנשום, להגיד, אוקיי, אני לא גורם או גורמת עכשיו עוד נזק, אני לא מבטיח עוד הבטחות שאני לא אצליח לקיים,
אני לא מתחיל, לא פוצח עכשיו או פוצחת עכשיו במסע האשמה של הצד אשר רוצה לעזוב. עוצרים. עוצרים, עושים הערכת מצב. לבדוק רגע, לנשום, לא לדהור לשום כיוון, לעצור, לקחת אחריות אישית. זאת הזדמנות פז לעשות את מה שאנשים לא אוהבים לעשות. וזה לקחת אחריות אישית, כי הכי קל להאשים ולהגיד כמה אנחנו צודקים והצד השני לא בסדר. וכשאנחנו עוצרים רגע ובודקים מה החלק שלנו, מה אנחנו עשינו, מה אנחנו תרמנו, מה אנחנו הוספנו, מה באמת, איך אנחנו יכולים להתבגר, להתגבר. זה נותן רגע לצד השני את ההפוגה, כי גם הצד השני, גם אם הוא נראה מאוד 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 נחוש, לפעמים הוא מהסס, לפעמים הוא לא יודע, לפעמים הוא רוצה לשכנע את עצמו שעושה את ההחלטה הנכונה, הוא לא בטוח. אז לא לדחוף את הצד השני עוד יותר החוצה. לקחת אחריות אישית. כשאנחנו לוקחים אחריות אישית, זה הדבר הכי אצילי שאנחנו יכולים לעשות. ועוד משהו שאני קוראת לזה, זה להמשיך לעבוד בגינה. מה הכוונה להמשיך לעבוד בגינה? להמשיך לעבוד בגינה זה להמשיך את השגרה. אנחנו, לכולנו יש שגרה. לרובנו יש עבודה, יש לנו ילדים, יש לנו בית לתחזק, יש לנו דברים, יש לנו משימות, יש לנו חוט מזוגיות או דברים. כשאנחנו נמצאים במצב שאו רוצים להיפרד מאיתנו, או נפרדו מאיתנו, אנחנו מרגישים שעולמנו חרב עלינו. אנחנו מאבדים את הקרקע שעליה אנחנו עומדים, כאילו לקחו לנו את השטיח מתחת לרגליים ועשו לנו ככה. על להמשיך לעבוד בגינה, על להמשיך לתפקד, וזה אחד הכלים שאני השתמשתי בהם בכל מיני מצבים שעמדתי במשברים, שעמדתי בשינויים של כל מיני משברים זוגיים, הוריים, כל מיני דברים שגם לי קרו, אחד הדברים שהתעקשתי עליהם, זה להמשיך לעבוד בגינה, להמשיך בגינה כמטאפורה. נכון שיש לי גינה. נכון שיש לי גינת ירק ואני מגדלת בירקות ופירות, ויש לי גם תרנגולות חמודות. אבל כמטאפורה, להמשיך, להמשיך להיפגש עם חברות, להמשיך לעשות ספורט, להמשיך את התחביבים, את ההתנדבויות, להמשיך את השגרה. יש לחיים ולשגרה כוח מאוד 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 חזק, וזה גם משדר לצד השני, שגם הוא לא, זה משדר יציבות, זה משדר לילדים יציבות, זה משדר שיש פה בעל בית או בעלת בית. זה משדר שאנחנו פה לוקחים אחריות, אנחנו נוהגים את הרכב שלנו, גם אם הרכב המשפחתי יצא מהמסלול, גם אם הצד השני לדעתנו התחרפן, גם אם קורים דברים כאלה, אנחנו ממשיכים לעבוד בגינה. זה סופר חשוב, זה נותן לנו יציבות, זה נותן לצד השני יציבות, זה נותן לילדים יציבות, זה נהדר. מאוד מאוד חשוב להתנהל מהראש ולא מההיסטריה, אוקיי? וזה סופר סופר חשוב. כי אנשים, מה זה דופקים אצלי בדלת? אנשים מרוב לחץ הם מתנהלים ממקום היסטרי, מפוחד, נוטש, ננטש. הם מאבדים את זה. וכשהם מאבדים את זה, כולם מאבדים את זה. וזה הזמן להעביר את שרשרת הפיקוד מהרגשות הסוערים, מהכעס, מהפחדים, מהמוסר, מכל הזה, להעביר את זה לפה. להבין מה עומד בדרכנו, לנתח את האפשרויות, לחשוב בצורה הגיונית, ואם אנחנו לא מצליחים לחשוב בצורה הגיונית, אז להיפגש עם חברים שחושבים בצורה הגיונית ולא חושבים רק לטובתנו ונגד הצד השני, להיפגש עם אנשים שמאוזנים והם רואים את התמונה הכללית והרחבה, שיכולים להסתכל לזה באמת באמת רחב ולחשוב מה נכון ומה לא נכון. לעזר באנשים עם התבונה שלהם, שלא, שאולי מעורבים, כי הם קרובים אלינו ואוהבים אותנו, אבל שלא באים עם הנפט בשביל לחבות את השריפה שלנו, ושמסוגלים לראות מעבר לפחדים שלהם ולתעשו ככה או תעשו ככה, להסתכל רחב,
להסתכל בוגר, להסתכל על כל הצדדים שמעורבים, להסתכל לא רק על עכשיו, להסתכל גם לטווח רחוק, מה קורה מחר, מה קורה בעוד שבוע, בעוד חודש, בעוד שנה, בעוד 10 שנים. כי נורא קל להתלהם, לקחת צד, להיות קואליציה, אופוזיציה, אבל זו טעות שחבל על הזמן, ואחר כך היא מתהפכת, יכולה גם להתהפך על אנשים שתפסו צד או נקטו עמדה. ונורא חשוב להתנהל מפה. לשים שנייה את ההיסטריה בצד. אני יודעת שזה קשה, אפשר לעזור גם באנשי מקצוע, אפשר קצת לצאת מהסרטים, ואני רוצה לדבר על 5 האפים, שכשאנשים מקבלים דבר כזה או בשורה כזאת, אפילו שהם תיאטרו מתחת לשולחן, איך הם מגיבים. אז יש לנו את הפייט. פייט, זה כמו שאמרתי מקודם, זה להאשים, זה לכעוס, זה לא לקחת אחריות, זה להתקרבן. זה להבעיר אש באמצעות עוד יותר אש, וזה לא באמת עוזר, אוקיי? דבר שני שאנשים עושים זה פלייט. הם בורחים פתאום לצד השני, הם תופסים אזימות לכיוון אחר. צורה נוספת זה פריז, הם פשוט קופאים. הם לא יודעים מה לעשות. הם ממש קופאים במקום, הם מתאבנים, הם נכנסים למין שוק כזה, להיסטריה, כשבבריחה, בפלייט, זה יכול להיות סוג של פסיביות, סוג של... כמו שבורחים, כמו שרואים אריה ובורחים, או נלחמים, או קופאים, זה אותו דבר. ויש את הפון, שזה הריצוי, מה שדיברתי על זה בתחילת הלייב, שזה ממש, ממש, ממש לא כדאי להיכנס למוד של ריצוי, כשהצד השני יודע שלא תעמדו בו, וכשאתם יודעים שלא תעמדו בו, אתם לא צריכים עוד תוספת של משבר אמון בכם. ויש פה הזדמנות, ברגע שמזיזים לנו את הגבינה, וברגע שנותנים לנו כפה, יש לנו אפשרות, אם אנחנו מסתכלים מעבר ללבל של הפגיעה ושל הקעת ושל איך זה יכול להיות, אנחנו יכולים להבין שיש לנו פה הזדמנות להסתכל מעבר לאשליה הזאת של הזוגיות ולהבין מי אנחנו באמת. ויש לנו הזדמנות לגדול והזדמנות לקחת... להבין שקודם כל לא נולדנו בזוגיות ולא נולדנו נשואים, אנחנו שלמים. בינינו לבין עצמנו, גם אם אנחנו נשואים 5,000 שנה, ובין אם יצאנו לדייט של 5 דקות, והיה לנו מדהים ואומרים לנו ביי, לא נולדנו בזוגיות. יש לנו, ואנחנו לא צריכים עוד איזה מישהו, עוד איזה חצי להשלים אותנו, כי אנחנו חצי, ואנחנו צריכים עוד איזה מישהו שישלים אותנו. אולי זה נשמע כרגע קצת גבוה וקצת פלצני, אבל יש לנו באמת הזדמנות לגלות מי אנחנו, איך אנחנו מתמודדים ממקום של משבר, איך אנחנו תומכים באנשים אחרים, איך אנחנו שומרים על הכבוד שלנו ושל הצד השני, איך אנחנו חושבים מעבר לנקמה או להיסטריה או ל5 דקות הקרובות, איך אנחנו חושבים לטווח ארוך, איך אנחנו חושבים לא עם האגו, איך אנחנו חושבים עם השכל ועם ההיגיון והרציונל ולא עם הרגש, איך אנחנו יודעים בכלל להתנהל במצבי משבר, מה זה מוציא מאיתנו? זה מוציא מאיתנו את המפלצת הכועסת, זה מוציא מאיתנו את הילדה הפגועה בתוכנו, את הילד הפגוע בתוכנו. עכשיו, מותר לנו לכעוס, זה לא שאנחנו צריכים להיות בודה. באמת, באמת שלא. מותר לכעוס, מותר להתבאס, מותר לא לדעת, מותר להיות חסרי אונים, להתאבל, להיכנס ללח, הכל מותר. הכל מותר, אבל נורא נורא חשוב שעם זאת, אנחנו לא נשרוף כבר את הבית על כל יושביו. נורא חשוב שאנחנו נדעת איך עושים את זה נכון, כי כל עוד יש לכם ילדים, אתם, גם אם אתם רוצים להיפרד, אתם תהיו זוג, אבל בקונסטלציה אחרת. זה לא שנפרדים וביי.
וגם אם אתם תצטרכו להיות בקשר, כי יש לכם ילדים, ויש לכם עוד חגים, ויש לכם עניינים, ויש לכם רכוש משותף, ואתם תצטרכו תקשורת טובה, אתם תהיו זוג, אולי לא שחי ביחד בזוגיות, אבל אתם תהיו שני אנשים במערכת יחסים זוגית אחרת, בין כרוצים להיפרד, כנפרדים, כפרודים, כגרושים. וגם אף גירושים לא באמת, אף גט, אף הסכם לא באמת יצליח לרפא לב שבור, גם אם ההסכם הוא מדהים והוגן, וגם אם ההסכם הוא דופק את הצד השני, חבל הזמן ואתם כאילו נקמתם, או שנקמו בכם. לכן חשוב מאוד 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 להסתכל על הדברים לטווח רחוק, ולא להיכנס להיסטריה. אז אוקיי, אז כמו שאמרתי, אני אשמח לקבל הערות על איך היה לכם הלייב הזה, ואני מזמינה אתכם לתהליך אישי או זוגי, אם אתם צריכים איזשהו משהו, ואני אשמח לסייע, אשמח לעזור. יש לי פגישות לייזר קצרות, יש לי פגישות בתהליך אישי, יש לי בתהליך זוגי, ואני אשמח לסייע לכם בכל דבר. אז תודה. אנחנו נתראה בלייב הבא.